או, שלום לכם. איפה הייתם? חיכיתי לכם. כמה זמן לא צריך לחכות לכם? אתם יודעים מה, גם ככה אל תענו, אין לי זמן. ראש העיירה, סוסיה העתיקה, נעלם. נעלם? והכל על הראש של שלטיאל? בסוכות פותרים את התעלומה בעיירה הקדומה. אנדרלמוסיה בסוסיה, משחק משימות בלשי לכל המשפחה, זחילה במנהרת מילוט, הטבעת מטבעות עתיקים, תחינת קמח בריחיים, הריגת סמר, שחקני רחוב ונגנים, פוטו סוסיה ועוד. באזור תמצאו גם מעיינות צלולים וטיולי ג'יפים, הששיות, סדנאות אומנות, מופע שקיעה מדברי, אטרקציות ועוד בחבל יתיר. פרטים באתר גו יתיר. ואם ראיתם את ראש העיר, נא לדווח לי מיד. להתראות בסוכות.